נראה גם תיעוד באמת יוצא דופן, איך מסוכל פיגוע, כי מחבל נעצר ממש בבואו לרכוש נשק. נכון, זה אמור היה להיות מסע הרג ממש, פיגוע ירי בתוך היישוב נחליאל בבנימין, רק בליל חמישי האחרון, במהלך מצעד הדגלים בירושלים, ואז מתקבל מידע בשב"כ על העובדה שאנשי חמאס, או תשתית של החמאס מהכפר קובר, מתכננים את הפיגוע הזה ומחפשים נשק כדי לבצע את הפיגוע, ולכן רותמים את יחידת המסתערבים של מג"ב ירושלים, ויחד איתם בעצם יוצאים למבצע שבו מצליחים להגיע לאנשים האלה, להתחזות, לפתות אותם להגיע ולרכוש את הנשק מאנשי השב"כ ויחידת המסתערבים של מג"ב ירושלים, ואז כאשר המפגע מגיע ומראים לו את הנשק והוא עומד לבצע את הרכישה, בעצם הלוחמים מסתערים, עוצרים את המחבל הזה לפני שהוא מצליח לסכל את הפיגוע. בואו נראה קטע איך זה נראה ואיך זה נשמע בזמן המעצר. כך עוצרים אותו.